רגע, בוא נצלם את הנוף. תסתכל, תסתכל למצלמה, חגי, חגי, לפני שאתה נותן בראש, תסתכל למצלמה.
מי? ראול. ו? הוא יודע שהוא המשיך למטה? כן, יש שלט צומת. בטח, יש פה שלט צומת. שהרכב ירדוף אחריו. שירדוף אחריו. ראול ירד, תאסוף אותו. ראול ירד. תאסוף אחרי ראול, הוא המשיך למטה בירידה. מה הוא מוציא מפות עכשיו? סע וזהו. נו, תרדוף אחריו, חבל.